טעמים על פי הפשט למה נוטלים ידיים בבוקר, אבל על פי הסוד, ידוע שאדם ישן, עופפות עליו רוחות לא טובות, מהאבונות שלו ועוד ועוד. וכשהוא קם בבוקר, אז מה שנשאר על קצה אצבעותיו, עוד יונקים הרוחות הרעות האלה ממנו, ברוחניות. חז"ל מגלים לנו שעל ידי נטילת ידיים לסירוגים, כן, מה זה נטילת ידיים לסירוגים? אני כעת ממלא עכשיו מהברז, לוקח ברז, ממלא ביד ימין את המים מתחת לברז, ממלא, הנטלה עכשיו, כן, בנטלה, מה בא? 10 שקל. וממלא את המים עד הסוף, מעביר ליד שמאל ועושה 1, מעביר ליד ימין, 2, 3, 4, 5 ו-6. ואז מה? מרים את הידיים, אומר, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. שקידישנו את התא וציוונו, נטילת ידיים. מה הקשר בין חילוני לדתי צדיק? אין קשר, כולם צריכים לעשות את זה. אני מכיר הרבה חילונים שעושים את זה. המון חילונים שנוטלים ידיים בבוקר. זה הרי על פי הסוד, זה גורם, המזיקים האלה שנמצאים על קצות האצבעות, הם גורמים לפחדים, לחרדות, לדברים כל כך לא טובים. מה הבעיה? גילו לנו חז"ל סוד נפלא, ליטול ידיים לסירוגים. מה הבעיה? בדיוק דקה וחצי ואתה אחרי זה. רבותי היקרים, לא להתעצל. זה חושק, זה לטובתנו, לא לטובה, זה לטובתנו. זה על פי הפנימיות. על פי הפשט יש עוד כמה טעמים, אבל על פי הפנימיות, רבותיי, לסלק כוחות רעות, לנטול ידיים 3 פעמים לסירוגים. אני חוזר. ממלא בצד ימין, מעביר ליד שמאל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ומברך על נטיית ידיים. זה נטיית ידיים שאדם קם בבוקר. כן, זה על פי הסוד, כן. כן, תראה בכף החיים, בדיוק הוא מביא את הדברים האלה, אין שום בעיה.